לפניכם ניצבת קומפוזיציה שבה שני גופים תלת-ממדיים פשוטים ביותר, טטרדרונים, שממרכזם הוצאו כדורים מאוחדים לישות אחת. טטרדרונים אלו מסודרים אנכית זה מעל זה ויוצרים סימטריה מרשימה שמזכירה כוכב. קודקודי הכוכב הזה מכוונים למעלה ולמטה, בעוד אחרים פונים לצדדים. כל המבנה נשען על נקודה אחת, קודקוד הטטרדרון התחתון, בעוד הטטרדרון העליון מרחף מעליו, מה שמעניק תחושת פלא ובלתי יאמן. על ידי שילוב של שניים מהצורות הגיאומטריות הפשוטות ביותר, אנו יוצרים מבנה מרחבי מדהים, המרהיב בסימטריה ובמורכבות הצורה שלו. אנס מבל גיאומטרי זה, שובה לב בעומקו ובמורכבותו הנראית לעין, מעורר אסוציאציות של חוזק ואמינות. הטטרדרונים, בהיותם מהצורות היציבות ביותר, יחד עם ריחוף הטטרדרון העליון, יוצרים אפקט קסום באמת. הריחוף מושג באמצעות קבלים דקים המחברים את הקודקודים הצדדיים של הפירמידות וממשיכים מטה אל היסוד. קבלים אלו, שהם המשקים של קצוות הטטרדרון העליון, מוסיפים עומק נוסף לקומפוזיציה. בהתבוננות בפירמידה התחתונה, אנו רואים אותה עומדת ביציבות על הקרקע ותומכת בכל השאר. הגבלים התחתונים, הרפואיים מעט, מאפשרים לכל המבנה להטות ולהזיז מעט, וליצור את האפקט של מבנה חי, הרוקד על נקודה אחת תחת משפיע הרוח. בכך ניתן לראות משמעות שמאלית, כיצד קשרים אישיים יוצרים חיבורים ויוצרים מבנה חזק ומאוזן. בטטרדרון העליון, שלושה קודקודים תחתונים מסמלים את שלוש הרשויות הממשלתיות, בעוד הקודקוד הרביעי, העליון, מייצג את החברה. בטטרדרון התחתון, שלושה קודקודים עליונים מייצגים את המדע, הטכנולוגיה והכלכלה, בעוד שהקודקוד הרביעי, התחתון, מסמל את ההיסטוריה והידע. כך, הקומפוזיציה מתחלקת לחלק עליון שמוכתר בחברה, מוקף במדע, כלכלה וטכנולוגיה, ולחלק תחתון, המסמל את השלטון ואת ההיסטוריה הכללית של האנושות והציביליזציה שבעל אף שלא תמיד נראית לעין, יש לה השפעה גלובלית על חיינו. ההתקנה הזו ממחישה את האיזון הטבעי ואת השלמות הגיאומטרית, ומגלמת את המבנה האידיאלי של החברה והציביליזציה המודרנית. כאשר מתבוננים ביצירה זו, אי אפשר שלא להיסחף בסמליות שלה, ולא לחוש את הכוח המניע הנובע מההרמוניה וההדר שלה.